תעזרי לי עוד מעלת, איך כולם מחכים לדיוקת שלך? העיתון היומי צריך תמונה ויחסי הציבור רוצים עוד את נבוף הגמלים הגדול. אני רוצה לעשות משהו שונה. אני אקרא למלביש המלכותי. לא לשנות את הבגדים שלי, אלא את החיים. לא עוד סמלת סטן וזר של שושנים, ועוד גמל ועוד חנות, חיים בלי אתגרים. מראש מגדל אקרא, כל העולם ישמע, אני לא נסיב חונת פשוטה. כן, בטח. באמת? לא ממש. נופפתי לכולם, חייכתי כל הזמן, רכבתי על גמלים רבים מבלי לחשוב לאן. אני לא תגובה שחיה בקופסה, ולא סתם נסיכונת פשוטה. את כל כך צודקת! תנו לי לעזור, בעיות לפתור, אני רק צריכה הצטמנות אחת, לא רוצה לחכות, חולמת רק לעשות. אתה ואש בלי להתבייש, יש גם לנשים כישרון. שלח מברק ממני לסולטן, אני לא נסיכונת. את לא סתם נסיכונת, כי אני לא נסיכונת פשוטה. תודה. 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 זוני.